בהתחלה הייתי כזה מעופף, לא הייתי, לפעמים הייתי בא ולא הייתי רוכב, לפעמים לא הייתי בא, כאילו הייתי מגיע למגמה, לא היה לי כוח לקום לרכב, לנקות את הסוסים, לעקף אותם. הייתי מגיע, שוכב על הספסל, היה שם וי-פיי, אז הייתי רואה סרטים. כל פעם שליה הייתה באה, אז היא הייתה מגרדת אותי מהספסל, אומרת לי קום כבר, נו קום. פתאום כאילו קמתי בוקר אחד ואמרתי יאללה, אני רוצה להשתנות, אני רוצה להצליח במגמה. ומיד לא פספסתי יום אחד מגמה. דיברתי עם לאה וגיל על השאיפות, והגעתי למסקנה שאני רוצה להיות מדריך רכיבה. אז אמרתי טוב, אתה מדריך רכיבה, זה אומר לא להפסיד מגמות. כשאתה מגיע, אתה עושה כמה שיותר דברים, רוכב כמה שיותר טוב. עכשיו אני מעקף לבד, אני עושה הכל כמעט לבד, אני פעיל, אני כל הזמן זז, אני בקושי יושב. הצוות שמדריך אותנו, שמלמד אותנו לרכב, צוות איכותי, הוא ממש עוזר. קיבלנו היום את מבחן 2, היה לי ציון גבוה. ואז גיל אמר לי, בגלל שהתמדת, שגם חלק ממה שקרה לי זה בזכות גיל. הוא תומך בך, הוא מצ'פר אותך אם צריך. ולמצטיינים במחצית, הוא עשה טיול מצטיינים ברכיבה על הים. בלי נדר אני אשאר על הסוסים עד שמינית. סוף שמינית אני הוציא תעודת מדריך. הלאה, ממשיכים. בהתחלה לא הייתי כזה חזק במגמה. היה קשה לי, לא למדתי הרבה זמן לפני זה. היה קשה לי מסגרת, שיעורים, הגעות בזמן, כל זה. בהתחלה הייתי מחפף, אחר כך התחלתי יותר להשקיע. עכשיו אני כבר די משתדל. גם עוד סיבה שאתה שמח לחזור לבית ספר. זה לא כמו בית ספר רגיל שאתה יודע שאתה חוזר נגיד יום ראשון, ואז עכשיו יש לך שיעור חשבון, יש לך שיעור זה. אתה חוזר לבית ספר עכשיו, אתה יודע, יום ראשון אתה חוזר אחרי ארוחת צהריים ויש לך מגמה. גיל בהתחלה, וכן, כזה, שמתי לב כזה כזה חבר של כולם וזה. בהתחלה, אבל לא כזה דיברתי איתו וזה. ואז ראיתי שהוא כזה, הוא בעצם רוצה לעזור לי, הוא רוצה לשפר אותי פה בבית ספר, רוצה לשפר אותי בחיים. ואז התחלתי גם לדבר איתו וזה, להיפתח אליו. גם פה המורים הם באמת רוצים לעזור לך, הם לא כמו כל המורים האלה שמחרטטים אותך, רוצים לעזור לך, אבל לא באמת אכפת להם לך. פה אתה רואה שלמורים אכפת ממך, הם רוצים שתצליח, רוצים לעזור לך בבית ספר, בחיים, בבית. אתה לא ברמה של כולם שאתה מגיע. צריך מדריך אישי. גיל היה מדריך אישי שלי, הוא לימד אותי את הבסיס, כל זה. קצת קשה לשלוט בסוס, אתה יודע, זה חיה שזזה, זה חיה צריך להיות כזה יציב על הסוס. שפונה אותך מאוחר מדי, שפונה אותך לא כזה, פונה אותך פתאום ככה. כל שיעור, אתה יודע שיש מבחן. אתה מנסה ללמוד. אני גם מרגיש וגם אמרו לי שהשתפרתי הרבה. אבל עכשיו עליתי רמה. מה זה אומר? יש שלבים, אתה מגיע, אתה לומד את הבסיס, כל זה, אחרי כמה זמן עושים לך מבחן, ואז עברת את שלב אחד. גם אתה יודע, יש לך קצת לחץ. אם אתה לא... אמרו לי נגיד, אם אני לא עובר את זה, יש את המבחן הזה עוד פעם, אבל רק סוף שנה הבאה. אז היום היה לנו מבחן, ועברתי את שלב 2. ואיך ההרגשה שעברת? טובה מאוד. ידעתי שאני אצליח, לא ידעתי כמה, לא... הפתעת את עצמך? כן, היום הפתעתי את עצמי. אבל אם אני
להמשיך להשקיע כמו עכשיו, בטח שאני צריך יותר כבר. צריך להשקיע, וואלה, רואה, יהיה לי עבודה, יהיה לי בגרות. אתה צריך להשקיע פה, ואתה צריך עזרה, לך לגיל, לך למורים. אז אתה רואה את עצמך גומר בגרות, ואתה רואה את עצמך מוציא תעודת מדריך, שעושה רכיבה? כן, רואה למה לא.